כן. יש תקופות שאני מרגישה שיש לי המון המון התלהבות, התלהבות פנימית, לקרוא, לדעת, לחקור. אוקיי. ואני עושה את זה המון. אני קוראת המון את החומר שיש לך באתר ורואה המון הרצאות. ויש לי לפעמים תקופות, ולפעמים אני מרגישה קצת דעיכה. וכשאני מרגישה את הדעיכה הזאת, אני מודאגת. אוקיי, מודאגת של דאגה. כי מודאגת מזה שזה לא יכבה, שזה לא, שההתלהבות שלי לא... אז מה השאלה, הבנתי, אז מה השאלה? תשכח. אוקיי, תשכח. תשכח. לא תשכח, תשכח, משהו כזה, לא משנה, יש שוכחת משהו כזה, אוקיי. ואז אני רוצה, השאלה שלי, איך, ואז כשזה קורה לי, אני עוד יותר, אני, בגלל שאני פוחדת, אז אני עושה כאילו דווקא. דווקא מה? אני עושה נגד, נגד זה. כאילו זה כמו בן אדם ש... נגד ההרגשה הזאת של של הדעיכה. אז אני יותר קוראת ויותר כאילו מתאמצת לחשוב, מתאמצת להלהיב את עצמי מחדש. ואני כל הזמן במין סוג כזה של חרדה שזה לא, שההתלהבות שלי לא תיפסק, לא תיכבה. ו... מה את בעצם אומרת? את אומרת שיש לך מטרה, שאת רוצה להגיע לאיפשהו, ולפעמים יש לך יותר מוטיבציה להגיע אליה, ולפעמים לא. וכשיש לך מוטיבציה להגיע אליה, זה מסרח אותך. לא, אני לא יודעת אם זה מוטיבציה, יש לי התלהבות. תחושה כזאת שכאילו בדרך, וכן, מה היא מתקדמת, זה לא יודע. ואני רואה שאני מצליחה להבין יותר, ואני מתלהבת מעצם ההבנה הזו, ופתאום אני... מה שאת צריכה להבין, שבשביל להבין יותר, חייבים לא להבין. את צריכה להבין, את צריכה להבין שבשביל להבין יותר צריכים לא להבין. מה הכוונה? אם את נגיד עכשיו מבינה ומבינה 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 ואת רוצה להבין יותר, את חייבת להיות בתחושה שאת לא מבינה. כי אם את תהיה בתחושה שאת מבינה, את לא יכולה להבין יותר. לכן, חלק מההתקדמות שלך זה להרגיש שאת לא מבינה. כאילו את צריכה, נגיד שעכשיו אני אתן לך דבר הפוך, אם את מבינה ומבינה ומבינה, את צריכה להגיד, טוב, אתה כבר יבוא הרגע שנגיד שלא מבינה, שקשה לי, שלא מבינה כלום, ואז אני אוכל להבין משהו חדש. מבינה אותי עכשיו? כאילו, בן אדם נגיד שבא אליי, נגיד לפעמים, הוא אומר הכל בסדר, אז הרבה פעמים אני אומר לו, תקשיב, אם הכל בסדר, אין לי בעיה שהכל בסדר, אבל רק אל תגיד אחר כך למה לא עזרתי לך, כי אתה אמרת שהכל בסדר. הוא אומר, טוב, תסביר לי מה אני צריך לעשות. הוא אומר, טוב, אז מה הבעיה? הוא אומר, אני בא, הכל בסדר. הוא אומר, אז מה אתה רוצה? עכשיו, אם אתה לא תהיה מוכן להגיד, יש לי בעיה והיא ככה וככה, איך נפתור לך אותה? עכשיו, מה הכוונה? הכוונה היא שלפני, רבי נחמן אמר, לפני העלייה, מוכרח שתהיה ירידה. לפני שאתה מתקדם, אתה חייב לרדת. עכשיו, אתה לא באמת יורד, זה כאילו כמו, אתה, נגיד לדוגמה, אתה עכשיו נגיד רב עם מישהו, מנצחת אותו. עצמך, זה. בשביל להתקדם, צריך לתת לך מכשול יותר קשה. אז מביאים לך מכשול יותר קשה, ואז את אומרת, אה, נתקעתי, אני לא מצליחה להתקדם. אבל את לא מתקדמת, כי מביאו לך מכשול יותר קשה. כאילו, קידמו אותך, אמרו לך, טוב, הנה, בואי נתמודדי עם עוד מכשול. אתה לא גם מתייאש, לא כשמעמידים לך מכשול גדול. נכון, הרבה אנשים מתייאשים. נכון. ומזה אני מפחדת. מה? לא, אני מפחדת שאני לא אצליח לעבור את המכשול. עכשיו, למה אנשים מתייאשים? כן, אבל אם את בטוחה שאני יכולה לעבור אותו, זה כבר לא המכשול. כל הרעיון שאני אביא לך מכשול שאת לא יודעת אם את יכולה לעבור אותו, ואחרי שתעברי אותו תגידי, מה, הצלחתי לעבור אותו, איך הצלחתי? זה כל המשחק. רבי נחמן אומר, הדרך היא שכשבן אדם רוצה להתקרב, מביאים לו מניעות. איך שאתה רוצה להתקרב, ישר, תעצור, אל תתקרב. אבל הוא אומר, מי שאין לו שכל, מישהו טיפש, הוא אומר, אני לא יכול להתקרב, יש לי מניעות.
אבל מי שיש לו שכל, אז הוא אומר, הרי אין לך מניעות יותר ממה שאתה יכול. תבדוק מה אני יכול לעשות ותעשה את המקסימום, מה שיקרה יקרה. תגיד, אני אעשה את המקסימום שלי, אם אני אצליח לעבור, כן, אם לא, לא. אם אתה עושה את המקסימום, אף פעם אין לך שאלה. זאת אומרת, עשיתי את המקסימום שלי, אם עברתי, עברתי, לא, לא, זה. אז אם לא, לא. אם לא, אז לא. אם עשית את המקסימום, וזה מחויב, וזה מה לעשות. אם זה מחויב, מחויב. מבינה אותי? כן, אבל... מה שאני בא להגיד לך זה עוד פעם, ברגע שאת מתקדמת, חייב שיהיה זמן שתרגישי שאת לא מתקדמת. רק ככה אפשר להתקדם. זאת אומרת שאני... את צריכה לראות את זה בחוץ. את אומרת, אני רוצה להיות הכי חזקה בעולם. את נכנסת לחדר כושר, את מרימה משקולת 10, כאילו הרמת. 11, 12, הרמת. אז מביאים לך משקולת חזקה שאת לא יכולה להרים. אז את אומרת, מה, אני לא יכולה להרים, אני מרגישה שאני בהתחלה, אני לא יכולה להרים. למה? כי גם בהתחלה, שרצית להרים 3 קילו, גם לא יכולת. עכשיו מביאים לך 30 קילו, גם לא יכולה, אז במוח שלך את אומרת, רגע, אז לא יכולתי להרים 3. היום אני לא יכולה להרים 30, אז מה זה אומר? שאני תקוע בהתחלה, הנה, גם אז לא יכולתי, גם עכשיו אני לא יכולה. אבל מה האמת? שאז לא יכולת להרים 3, היום את לא יכולה להרים 30. כזה שאת לא יכולה להרים 30 זה התקדמות. כי 29 את יכולה להרים. את מבינה? עכשיו, זה שאת מביאים לך משקולת של 30 קילו שאת לא יכולה להרים, זה התקדמות, זה לא, זה לא כאילו... אבל אני מוכן שלא אצליח להרים אותה. אבל זה נכון, אולי לא תצליחי. אז מה עושה הבן אדם? הוא אומר, אני ארים מה שאני יכול, ואם אני איפול, אני איפול. אני ארים בכל כוחי, ואם אני איפול, אני איפול. עד שבסוף נגמר המשקולות. אומרים לך, אין יותר משקולות בחדר כושר, זהו. מה זה אומר? סיימת את המשחק, סיימת, אין, אי אפשר יותר להחביא, אין, הגעת עד הסוף, אי אפשר יותר להמיס עליך. אז אתה תגיד, יואו, איפה יש עוד משקולות, איך אני יכול לחזור אחורה, רק שיהיה עוד איזה משקולת להרים. מתי אני יכולה להרגיש את המצב הזה? אחרי שאת עוברת עוד קושי ועוד קושי ועוד קושי ועוד קושי, אז טוב לך. קושי, טוב לך, רע לך, טוב לך, רע לך. ככה זה ממשיך. ככה זה צריך להיות, כאילו זה אמור להיות ככה. זה לא טעות בדרך, זה לא שאם את מצליחה, מצליחה, ופתאום את לא מצליחה, זה תקלה. זה לא תקלה, זה אמור להיות ככה. את אמורה להרגיש קושי. אם את לא יודעת את זה, אז רגע שאת מרגישה קושי נשברת, אם את יודעת את זה, אז אין שאלה. אני יודעת את זה ואני בכל זאת פוחדת מזה. אני יודעת את זה. ומה האמת שזה נכון? כי את לא בטוחה, את אומרת, ואם עכשיו זה ישבור אותי, ואם זה ככה, אבל זה המשחק. מה קורה אם הייתי יכולה להרים משקולת ולהגיע ישר לסוף? היה נגמר המשחק תוך 2 דקות. עכשיו, מה שכן, אם תהיה נחושה בכל כוחך, את לוקחת את כל המשקולות, מרימה אותן בבת אחת. את אומרת, עכשיו אני מוכנה למות, לא אמרתי, מה? הולכת, לוקחת איפה המשקולת הכי קשה. בוא נרים את זה וזהו, יאללה. נרים את זה, הולכת, רץ, אומרת, אני מרימה את זה, מה יהיה? אם אני אמות, ימות, לא אכפת לי, מרימה, זהו. הצלחת, הצלחת, לא הצלחת, את מתה, בכל מקרה נגמר המשחק. ובדרך כלל אנשים אומרים, תראה, זה תהליך, אנחנו צריכים להתבונן, זה תהליך, ותביא, זה תהליך, זהו.